הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, זוהר חדש בראשית, עמודים קוף צדי עד קוף צדיק ב', שהוא מספר 64. אנחנו לומדים את מאמר יהי מאורות, ואנחנו נמצאים בעמוד תף קוף פי ד'. אתמול דיברנו קצת מהמאמר הזה, וראינו את הפירוש הנפלא של רבי אלעזר בשם רבי שמעון על הפסוק אשריך ישראל מי כמוך המנושה בהשם מגן עזריך ואשר חרב גאוותיך. ושאל מה זה חרב גאוותיך? גאוותם של ישראל הוא החרב? גאוותם של עשיו הוא על חרב? לעשיו נאמר ועל חרבך תחיה. עכשיו לא, זה באמת לא הגאווה של עם ישראל, אלא אומר רבי אלעזר ששמע מאביו שהכתוב סובב על תלמידי חכמים כאשר שומעים דבר ואינו מתיישב בליבם, אז הם נלחמים זה עם זה כאילו הם לוחמים בחרב ורוצים להרוג זה את זה, כמו שלמדנו בעשרת בספירת העומר על תלמידיו של רבי עקיבא שלא חלקו כבוד זה לזה, היו נלחמים זה בזה. אמר לו, חרב גאוותך? כל זה למדנו בהקשר של מיעוט הלבנה, שמיעוט הלבנה אומר שאדם צריך ללמוד למעט את עצמו בדרך. יש שר שנתמנה על הלבנה ושר שנתמנה על השמש. עם ישראל ניתן להם השליטה בעולם הבא, בפנימיות, בצורה, לא בחומר. בחומר נתן את השליטה לאומות העולם, נתן את השליטה לעשיו. אומר לה שעבדי את עצמך בעולם הזה, למה? לעשות עבודה, לזכות לעולם הבא. זה נקרא מעתי את עצמך. באמת, בני יעקב מתרעמים לפני הקדוש ברוך הוא ואומרים לו, למה נלקחה מהם הממשלה לארץ וניתנה לעשיו? שואל אותם, הקדוש ברוך הוא, בשביל מה לכם? בשביל מה אתם רוצים ממשלה בארץ? שואלים, למה להם יש הרבה נפט ולנו לא? שואלים, בשביל מה אתם צריכים? למה להם יש הרבה בתים ולנו אין? בשביל מה אתם צריכים את כל זה? הוא שואל. אני ערב, אומר להם, להשליט אתכם לעולם הבא. מה שאתם צריכים לעשות, זה להקריב כפרה עליי, ולעסוק בתורה. והתפקיד שלי, לתת לכם שכר טוב, ולהשליט אתכם על כל אומות העולם, בנקודה הפנימית שלכם, בעולם הבא שלכם. בגלל זה מיידתי את הירח בעולם הזה. דבר עצום, מהו המיעוט הנפשי, שאדם צריך להגיע אליו, כדי לעבור למציאות, שאומר, אני מוכן למעט את עצמי לעבוד בעולם הזה, כדי שבעולם הבא, דיינו בנקודה הפנימית שבי, אני אהיה שולט בה. יש בני אדם לא יודעים לשלוט, לא רק על הרגשות שלהם, על המידות שלהם, על הרוחניות, אין בכלל מה לדבר, הם אפילו לא יודעים מה זה. אומר רבי אבאו, שכיוון שנתחלף להם השליטה, השלטון שלא לשלוט בעולם הזה יותר, הם מונים את החשבון לפי העולם, לפי הלבנה. דיינו, כאן בתיקון של אמונה, איך אתה מונה את הזמנים שלך? לפי האמונה. זה המדד שלך. ומה המדד
של אומות העולם, לפי הכישרון החיצוני. כמה גולים הוא הפקיע, כמה כסף יש לו, כמה הוא יפה, כמה הוא גדול, כמה השיער שלו ארוך או כמה הוא יותר מסודר. המדידה שלהם לפי העולם הזה, אם יש לו מקצוע טוב, הוא מרוויח טוב והוא בריא. הם מונים לשמש, אנחנו מונים ללבנה. עוד תף קוף פי דלת. אמר רבי אלכסנדראי, הדריבי, מילה דאורייתא בעניינדא ולא בעניינדא הוא מילה דרבנן. דפסוקא אמר פקידה הוא בחינה. ורבנן אמר דינה, ומשמע, תיקון שבריך הוא משגר בכל יום ויום בעלמא. אבל מדין דינה, עד ארבע זמנין, אלן למידן כל עלמא. כתוב, בארבע פרקים בשנה העולם נידון. שאל רבי אלכסנדראי, האם העולם לא נידון כל הזמן? כתוב, ותפקדנו לבקרים, לרגעים, תבחננו. ואמר רבי יצחק, אין לך כל רגע ורגע שאין הקדוש ברוך הוא משגיח באדם. וכאן אנחנו לומדים שרק בארבע פרקים בשנה הוא נידון. עונה לו רבי אלכסנדראי, אומר, אני חוזר בי מקושייתי. הדבר שבתורה דהיינו באיוב הוא בעניין אחר. ולא בדבר ההוא שאמרו חכמים. כי הפסוק אמר, פקידה ובחינה. דהיינו ותפקדנו, תבחננו, וחכמים אומרים דין, דהיינו העולם נידון. ומשמע, שהקדוש ברוך הוא משגיח בכל יום ויום בעולם. אז השגחה יש כל הזמן, אבל לדון דין הוא רק בארבע פרקים אלו. לדון בהם כל העולם ואז לא קשה כלום. כי מה היה הבסיס של השאלה של רבי יצחק? הוא שאל אותו, כתוב בארבע פרקים בשנה העולם נידון, וכתוב, ותפקדנו לבקרים לרגעים תבחננו. הוא שואל אותו, מה הקשר? זה שני דברים שונים. לדון ולפקוד או לבחון, זה שני דברים אחרים. אפשר לבחון את הדבר. בלי לבקר אותו, בלי לדון אותו. אפשר אפילו לשפוט אותו בלי לדון אותו. שפיטה זה בא מהרחמים שבדין. אבל דין זה משהו אחר. דין יש ארבע פעמים בשנה. אם המורה יתברך, כולו חסד, כולו הטבה, בשביל מה צריך דין? למה לא אומרים לנו שהוא בעל החמלה הגדול ושייתן לנו את החמלה הזאת בצורה מלאה. תו קוף פי ה. עוד תו קוף פי ה. וכולו דינין אלו בגינאון דבני נשא אבי התקוד שברכו דינה באלמה. בפסח על הדבועה. מהי כמה שמלן אמר רבי יצחק על דבועה ממש. דאמר רבי יצחק בשנה שעברה נתן להם הקדוש ברוך הוא דבועה סיפוקה דאלמה. למה עשרין לבני נשא ולא יעווה למיכל מיני, למסכנה ולייתמה ולהרמלתה. כד עת שתה דה דהין לכל אלמה, על ההוא תבועה דאבה בשתה דאברה. וכל דינים האלו שבדלת פרקים הם, כי בשביל בני אדם עושה הקדוש ברוך הוא דין בעולם. לכאורה הדין הוא לא בשביל הקדוש ברוך, אלא בשביל בני אדם. למה הם צריכים זה? בפסח דן על התבועה. שואל, מה מלמדנו בזה? אמר רבי יצחק, על תבועה ממש, כפשוטו,
שאמר רבי יצחק בשנה שעברה, נתן להם הקדוש ברוך הוא תבואה די סיפוקם. ואם בני אדם לא הפרישו מעשרות ולא נתנו ממנו אוכל לעניים, ליתומים ולאלמנות, כשבאה השנה זו הוא דן לכל העולם על התבואה ההיא שהייתה בשנה שעברה, אז על מה דנים אותה? על מידת החסד שבהם בפסח. בשבועות, דיינו בעצרת, בואו נראה מה קורה בעצרת. תפקוף פייבר. עוד תפקוף פייבר. בעצרת דן את העולם על איזה אבון, על אבון פירות האילן, שלא המתינו שנות אורלתם, ושלא ניחום בשביעית לעני ולגר. בעצרת, דן את העולם על איזה אבון, היינו על אבון פירות האילן, שלא המתינו שנת אורלתם. צריך, יש שלוש שנים, הפירות הרעילים ואסור לאכול מהם. ושלא עזבו אותם בשביעית לעני ולגר, שכידוע, השדה הוא הפקר, ואני והגר, וכל מי שרוצה יכול לבוא ולקחת מהם. אז בעצרת דנים אותם על אבון פירות האילן. אז בפסח על התבואה, בעצרת על הפירות, תפקוף פי זין. עוד תפקוף פי זין. בראש השנה דן כל העולם כולו גופות בני אדם והנשמות. הוא פוקד אותם ודן אותם על כל מה שעשו כל השנה כולה. ותנה, אפילו צעדיו של אדם נמנים ובאים בדין באותו היום. אדם עוד הכתיב וכל צעדה יספור. בראש השנה דן כל העולם כולו, הגופות של בני אדם והנשמות, הוא פוקד אותם ודן אותם על כל מה שעשו כל השנה כולה. ולמדו, אפילו צעדיו של אדם נמנים ובאים בדין באותו היום. הכל בא. זה שכתוב וכל צעדה יספור. זאת אומרת, מה זה הצעדים שלו? גם את התנועות שלו בראש השנה, סופר אדם, זה הדין הגדול, שממנו זה קו שמאל, שממנו באים כל שאר הדינים. אז אם כך ראינו שבפסח דן אותנו על התבואה, בעצרת על הפירות, בראש השנה דן על הגופות והנשמות, פוקד על דן אותם על הכל, תו קוף פי חט. עוד תו קוף פי חט. תנא רבי יוסי, שלוש כתות נכנסים ליום הדין. כת צדיקים גמורים, כת רשעים גמורים, כת בינוניים. וכנגדם שלוש כוחות באדם. כוח הנשמה הקדושה, וכוח המתהווה, וכוח המניע. מהי כוח המניע? אמר רבי יהודה, כוח המגדלת והמניע את הגוף בכל צרכיו. למד רבי יוסי שלוש כיתות נכנסות ליום הדין. כת צדיקים גמורים, כת רשעים גמורים וכת בינונים. וכנגדם שלושה כוחות באדם. כוח הנשמה הקדושה, כוח המתהווה וכוח המניע. מהו כוח המניע? אמר רבי יהודה, כוח המגדלת והמניע את הגוף בכל צרכיו. דהיינו כוח הגוף, תאוות הגוף. זה מה שמאפשר את תנועת הגוף. ומה עם שתי הכוחות הקודמים שאמר? יש את כוח הנשמה הקדושה, שזה הנפש האלוקית, כוח המתהווה, שזה מבחינת אולי יותר עולם הרגשות, ויש את כוח המניע, שזה יותר הצרכים של האדם.
תף קוף פייטט. עוד תף קוף פייטט. רבי יוסי בן פזי אומר, בוא עורר רחמנותו של הקדוש ברוך הוא. אף על פי שבית דין של מעלה באים לעמוד בדין ולדון את הבריאות, ולהורות לפני הקדוש ברוך הוא זכות וחובה של בני אדם, דתנא רבי יוסי בן פזי, שלוש כיתות של מלאכי השרת עומדים על הדין ביום ראש השנה. יש מהם שהם מורים זכות לטובה ויש מהם חובה לרעה. ותחה זה רחמנותו של הקדוש ברוך הוא שנתן עצה להינצל מן הדין. רבי יוסי בן פזי אומר, בוא הורה, רחמיו של הקדוש ברוך הוא, אף על פי שבית דין של מעלה באים לעמוד בדין, ולדון את הבריות ולהורות לפני הקדוש ברוך הוא זכות וחובה של בני אדם. כי רבי יוסי בן פזי למד ג' כיתות של מלאכי השרת עומדים על הדין ביום ראש השנה. יש מהם שמורים לטובה, ויש מהם שמורים חובה לרע. בוא עורר רחמיו של הקדוש ברוך הוא שנתן עצה להינצל מן הדין. זאת אומרת, אדם נידון. אבל צריך לדעת שיש סניגורים וקטגורים. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו עצה להינצל מן הדין, דהיינו, שנצא נגיעים בדין. אז על מה אנחנו נידונים? אז אמרנו, בפסח על התבועה, בעצרת, בחג השבועות, על הפירות, בראש השנה, על הגופות והנשמות, דהיינו על מעשיו, כל מעשיו של האדם. שואל אהרון, לא הבנתי מה זה דן על הפירות. כתוב שכשאדם רוצה לקחת פרי, אז צריך הכנה ראויה כדי שהפרי הזה יהיה פרי ראוי. צריך לחכות ג' קווים, ימין שמאל ואמצע. צריך לחכות שלוש שנות אורלה. אם לא חיכה שלוש שנות אורלה, אז הפרי לא בשל, הוא אכל אותו בוסר. אכל אותו לפני שהוא מוכן לקבל את ההטבה. זאת אומרת, הוא לא הכין כלי להטבה, אין לו פרי לקבל את ההטבה. ועוד, גם אם יש לך פרי, האם הפרי הוא צריך להיות פרי של השפעה, של נתינה, או שהפרי הוא רק לתאוותך אישית? למה לא עזבת אותו בשביעית לעני ולגר? שאתה נבחן על הפירות גם בשביעית. יש כמובן עוד דברים שאנחנו מוכנים על הפירות, אבל עיקר הפרי שאדם צריך להיבחן בו, האם יש לך הכנה ראויה, האם הפרי הזה הוא פרי אמיתי, או שפרי באושים, או שהוא פרי לא ראוי לאכילה. אם הוא טעים לך רק לחך, זה לא אומר שהוא נכון לאכילה. צריך שיהיה כלי ראוי. תף קוף צדיק. עוד תף קוף צדיק. דתניא מאן דאמר זיכרון תרועה, לא אשכח נסחירה לתרועה. אלא היי דאמר רבי יוסי כתיב, וכי תבוא מלחמה בארצכם על הצר וגומר, והריאותיהם וגומר. וזכר לתרועה זו, אמר הקדוש ברוך הוא, הריאו לפניי בתרועה זו, שהיא זיכרון אותה תרועה, מיד ונושעתם מאויביכם. כי למדנו מה שכתוב זיכרון תרועה. לא מצאנו זיכרון לתרועה, אלא זה שאמר רבי יוסי, כתוב, וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצער וגומר, ואז מה תעשו? והראותם, מלשון תרועה. וזכר לתרועה זו אמר הקדוש ברוך הוא, הריעו לפניי בתרועה. בתרועה זו, שהיא זיכרון אותה התרועה, מיד ונושעתם מאויביכם. מה זה תרועה? תרועה זה הכוח של יצחק, שהסכים לתת את עצמו לעקדה. כתוב, וכי תבואו מלחמה בארצכם, אז אתם תריעו. אז כשאתם מרגישים שיש לך אויב פנימי ואתה מריע
בשופרך, דהיינו במדרגת הבינה שבך, גם עניין של חצוצרה זה אותו עניין, רק טיפה שונה. אז כשאתה מריע, אז אתה נזכר במלחמה של האויבים. זה נכון שכשבאים אויבים מבחוץ, זה קל להבחין בזה. אבל אדם צריך להבחין שיש לו גם אויבים פנימיים, ומיד נושעתם מאויביכם. כי אתה מבין שהאויב שלך, הוא בא להרע לך שלא תקבל את ההטבה. הרי יש אויב לאדם. השאלה הגדולה של האדם, כיצד הוא מפרש את המציאות שמופיעה מולו? האם הוא מפרש אותה כראוי או חס ושלום שלא כראוי? אמר לנו קודם שישנם, כך אמר רבי יוסי בן פזי, שישנם מלאכים, ג' כתות של מלאכי, מלאכי השרת. בכתות האלה יש כאלה שמורים זכות לטובה, יש כאלה שמורים חובה לרעה. מה זה חובה לרעה? איך יכול להיות שחובה תהיה לרעה? גם אם עשית מעשה לא טוב, זה לא צריך לבוא לטוב? האם יש משהו שנעשה בעולם שהוא לא בא לטוב? אם אתה, הכוח שבך, שופט את זה לרע ולא שופט את זה לטוב, אלה המלאכים הרעים. תו קוף צד י' עוד תו קוף צד י' מנינון, אלו הם המורים חובתם של בני אדם. דתניא אמר רבי יוחנן, מלאכים יש המורים חובתם של בני אדם, ומלאכים יש המורים זכותן. ואפילו אחד מן האלף מורה זכותו, שבקין לו. הדא עוד הכתיב, אם יש עליך מלאך מליץ אחד מן האלף, וכתיב בתרי ויוחננו ויומר, פדאהו מרדת שחד וגומר. שואל, מי הם אויביכם? אתה צריך זיכרון של אותה תרועה כדי להיוושע מאויביך. מי הם האויבים? אומר, אלה הם המלאכים המורים חובתם של בני אדם. שלמדנו, אמר רבי יוחנן, מלאכים יש המורים חובתם של בני אדם. ומלאכים יש, המורים זכותם. פה אומר את זה בשם רבי יוחנן, למדנו את זה בתף קוף פי תת. בשם רבי יוסי בן פזי. ואפילו אחד מן האלף, מורה זכויותיו, עוזבים אותו. זה שכתוב, אם יש עליו מלאך מליץ אחד מיני אלף, וכתוב אחריו, ויחלנו ויאמר, פדאהו מרדת שחת. לכאורה, הוא צריך משהו בו, האדם, שלא יסכים לדבר הרע, אפילו פתח קטן, פתח לפתח, כחודו של מחט. ואני אפתח לך פתח כפתחו של אולם. אפילו מלאך אחד מיני אלף. מה זה מיני אלף? מסוג של אלופו של עולם. מסוג של ההטבה השלמה. אפילו אם יש לך חיבור קטן לבורא, זה יכול להציל אותך. בחיבור הקטן הזה, אפילו שהוא אחד, קטן. רק חיבור של... יש בורא בעולם. זה כבר דבר גדול בעיניך. גם זה יכול להציל אותך. לכן אתה צריך, כשאתה רוצה להינצל, אתה צריך לעורר נקודה חיובית. זאת אומרת, אבל יש הרבה נקודות שליליות, נכון, אבל הנקודה אחת שבאה מאלף, מאלופו של עולם, היא יותר גדולה, גם ניצוץ קטן, יכול להבעיר יער שלם, את כל התומעה בגלל דבר אחד קטן, שאתה נותן פתח להיכנס. תו קופצתי בית. עוד תו קוף צד עם בית. וכי יש מלאך מסתין זכותו של אדם, אמר רבי שמעון חס ושלום שמלאך מסתין זכות. אלא יש מלאכים אמונים לעיין ולהורות בחובתו של אדם בכל שעה שיעבור. והם מורים אותו דבר שנצטוו. שואל, וכי יש מלאך מסתין זכותו של אדם? דהיינו,
הוא מדבר דבר רע לאדם? אמר רבי שמעון חס ושלום, שמלאך מסתין זכות? אלא יש מלאכים שממונים לעיין ולהורד מחובתו של אדם בכל שעה שיחטא, והם מורים אותו דבר שנצטוו, דהיינו שמורים העוונות של בני אדם וכי יוצא מהם. אז בשביל מה? תחליט, יש או אין שום מסתין? הוא אומר, הוא לא מסתין זכות. אז מה הוא עושה? הוא מראה לו את מקום עבודתו. אבל אם האדם, הוא מראה לו מה מקולקל, מראה לו את השעון המקולקל שלו, הוא אומר לו, תתקן זה. לא היית רוצה לדעת מה אתה רוצה לתקן? אם אתה מביא סעודה לחברך, ואתה יודע שחברך אוהב את זה, אם יותר מלח, פחות מלח, יותר חם, פחות חם, לא היית רוצה לדעת? לא היית רוצה לדעת ביקורת איך להביא לו את זה, אם אתה אוהב אותו? היית רוצה לדעת בדיוק איך הוא אוהב את זה. ואם זה היה לו עם פחות מלח, או פחות חם, או פחות נע, או יותר נע, פחות ממושל, יותר ממושל, תראה שמה איך הוא אוהב את זה. ואם אדם הולך לרופא, אולי רוצה שהרופא יאמר לו מה הבעיה שלו ואיך הוא צריך לטפל בה? ודאי ש... טוב, זה מה שהמלאכים עושים. שואלת רות, לא ברור המושג הזה מלאך, מלאך שמראה חובה, למה זה מזיק? הרי זה משקף משהו שיש באדם? מה, אין דברים רעים באדם? התשובה היא, מלאך זה נקרא כוח. וכתוב אין עוד מלבדו, שאלה מצוינת, אין עוד מלבדו. אם אין עוד מלבדו, זאת אומרת שאין כוח מלבד הכוח של הבורא, והבורא הוא בעל ההטבה השלמה. אם הבורא הוא בעל ההטבה השלמה, ממילא כל כוח שפועל, הוא פועל כשליח של אותו כוח שהוא טוב. אז אין רע בעולם, יש רע בהסתכלות של האדם. אז לכן הוא צריך לומר, הכוח הזה שפעל, הוא פעל טוב. כי הבורא יתברך מדבר איתי דרך הכוח הזה. אני רואה אותו כרע, ואז זה מראה לי את הרע, כדי שאני אוכל לתקן דרך ההסתכלות שלי, שאני אראה אותה כתוב. זאת אומרת, אפילו אם אני צריך לעשות עבודה, או לעשות איזושהי יגיעה, אז היגיעה הזאת באה לטובתי. תו קוף, צדיק ג' עוד תו קוף, צדיק ג' כיוצא בדבר וכל צבא השמיים עומד עליו מימינו ומשמאלו. מה יעלה עליו של אחיו, אחר, שהיו מעיינים בדינו, מימינו ומשמאלו, וכי יש ימין וכו', אלו מימינים לזכות, ואלו מסמילים לחב חובה. בדומה לזה שכתוב, וכל צבא השמיים עומד עליו מימינו ומשמאלו. שואל, מה הוא עליו? כתוב עומד עליו, מה זה עליו? היינו עליו של אחאב, שהיו מעיינים בדינו של אחאב, מימינו ומשמאלו, וכי יש ימין ושמאל למעלה, אלא אלו מימינים לזכות, ואלו מסמילים לחף חובה. דיינו, אומרים את שני הצדדים. אומרים את הצד שצריך תיקון, ואת הצד שכבר תוקן. יש צד שכבר תוקן, ויש צד שצריך תיקון. אז מה, אנחנו לא צריכים לראות את הצד שצריך תיקון? כן, ודאי. צריכים לראות את הצד שצריך תיקון. אבל גם כשאני רואה שיש צד שצריך תיקון, זה לטובתי. אז אני רואה בזה גם חסד גדול. אז אם אחאב היה מקולקל, ויש מלאכים שמראים מעיינים במה צריכה תיקון הנשמה הזאת שנקראת אחאב, אז יש כאלה שגם מסמילים, רואים מה צריך תיקון. עוד תו קוף צדי ד' עוד תו קוף צדי ד' אמר רב יהודה אמר רב, מפני מה בראש השנה דין הגוף והנשמה? מפני שבו נולד אדם הראשון. ובו ביום נעשה גוף, ונזרקה בו נשמה, ובו ביום נידון ונקבע הדין לדורות.
אמר רבי יהודה, אמר רב, מפני מה יש בראש השנה דין של הגוף והנשמה? אומר, ומפני שנולד בו האדם הראשון. ובו ביום נעשה גוף ונזרקה בו נשמה. ובו ביום נידון ונקבע הדין לדורות. איזה דין נקבע? נקבע הדין, מה תפקידו של האדם בעולם. האדם הראשון, מיד כשנולד, נקבע מה התפקיד שלו בעולם. עד כה למדנו ג' בחינות של דינים. אמר לנו שיש ארבע פרקים, ארבע מקומות שדנים את האדם. בארבע פרקים בשנה העולם נידון, כך כתוב במשנה. למדנו עד כה בפסח, בעצרת שזה שבועות ובראש השנה. האם יש עוד מקום שדנים את האדם? איפה הדבר הרביעי? עכשיו אומר לנו את הדבר הרביעי בחג. בחג הכוונה היא בחג הסוכות. הוא בעיקר נקרא חג, למרות שגם האחרים, אבל הוא, ושמחת בחגך, נאמר דווקא על חג הסוכות. בוא נידונים על המים. אז בוא נראה את הדין הזה של חג הסוכות, תף קוף צדי ה. עוד תף קוף צדי ה. ובחג נידונים על שהם מבזים בנטילת ידיים, ועל שהם מזלזלים במקוואות ובתארות שהם מים, ועל כך נידונים על המים, על עניין המים. ובחג, דהיינו בחג הסוכות, נידונים על שהם מבזים בנטילת ידיים, ועל שהם מזלזלים במקוואות ובתארות שהם המים, ועל כן נידונים על המים. דהיינו על עניין המים, מים זה חסד, והחסד צריך לתקן את תפיסת הדין שבאדם. החסד הוא התפיסה האמונית, וכאשר מזלזלים בתפיסה האמונית, מזלזלים במקוואות ובתארות של המים. כשאדם הולך בתפיסה של דין, שואל, בשביל מה אני צריך ללכת למקווה בלילה? בשביל מה אני צריך ליטול את ידיי? הן נקיות, שטפתי אותן בסבון. אומרים לו, אתה צריך ליטול אותן בדרך אמונית של ג' קווים. אתה צריך לטבול את עצמך במים מבחינת כל הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. אתה צריך להיות מבחינת קווה אל השם. להיות מתוך מקווה של טהרה, כמו נולד מחדש ממי השפיר, שנכנס כמו עובר ברחמו של האדם, של הבורא יתברך, ונולד מחדש. ומי שמזלזל במים, מזלזל במידת החסד. ועל זה שמזלזל, על זה דנים את האדם. תף קוף צדי וב. עוד תף קוף צדי וב. אמר רבי יחא, בדלת פרקים כמו כן האדם נידון. בו ביום שמערר העבירה, ובזמן שעושהו, ביום ראש השנה ובעולם הבא. רבי אבאו אמר, בזמן שעושה העבירות. ובזמן שיחלה, דאמר רבי אבאו, כיוון שיחלה האדם, סלקין ללדינה, ובזמן שמת, כשיוצאה נשמתו ממנו ובעולם הבא. אמר רבי אחא, בדלת פרקים האדם נידון, אומר, אני רוצה לתת עוד סוג של חלוקה. בו ביום שמערר את העבירה, זה אחד. בזמן שעושה את העבירה, זה שתיים. ביום ראש השנה, שזה הדבר הכללי, שלוש. ובעולם הבא, זה ארבע.
רבי אבא אומר, א', בזמן שעושה עבירות. מחלוקה אחרת, א', בזמן שעושה עבירה, את העבירות. זה הדין הראשון. ב', בזמן שיחלה, אמר רבי אבא, כיוון שיחלה אדם, מעלים אותו לדין. ג', בזמן שמת, כשהנשמה יוצאת ממנו. ודלת, בעולם הבא, חלוקה שונה. פה הוא הוסיף, הוא לא לקח את הערעור, אבל כן לקח את זמן, החליף, אולי בין זמן שיחלה, זה כמו במקום שמערר, הביא את הערעור למצב שיחלה. תף קוף צד יזיין. עוד תף קוף צד יזיין. רגע, סליחה, רגע. אנחנו נעצור כאן. כי זה כבר מתחיל עניין אחר. אז בוא נראה, שואלים שאלות. שואל עדיאל, מה ההבדל בין החסד שדנים עליו בפסח לבין החסד שדנים עליו בחג השבועות? בפסח למדנו שדנים על התבואה. מה? בפסח. מה ההבדל בין החסד שדנים עליו בפסח לבין החסד שדנים עליו בחג הסוכות? אוקיי. בפסח למדנו שדנים על התבואה. כך כתוב בדף קופי ה', נידונים על התבועה. כן, אבל למדנו גם עוד משהו. למדנו שפסח זה עניין החסד של האדם, זה עניין אברהם אבינו. ופה אתה אומר שדנים על התבועה, כי זה חלוקה אחרת. חוץ מאשר דנים על התבועה, עובדים על מידת החסד. עוד שואלים, אם אפשר לחדד את הערך בין אמונה לביטחון בשם, כן, זה ערך כללי, זה... אפשר לומר שהביטחון בהשם נובע מאמונה. ואם יש לבן אדם אמונה בהשם, אמונה, אז זה מגדיל לו את הביטחון בהשם. ביטחון זה אמונה שהשם מסדר את הדברים כראוי. זאת אומרת, כשאני אומר שאני מאמין בהשם, אני מאמין שתפיסת הבורא הנכונה שלי תפתור את כל האירועים שאיתם אני אבוא בהתמודדות. עוד פעם, מה זה להגיד, מה זה שאני מאמין בהשם, מה זה שאני שם את ביטחוני בהשם? לא שהשם יתקן לי את האוטו כשהיה לי פנצ'ר, ולא שהשם ירפא לי את המחלה, אלא כאשר אנחנו רוצים להסתכל על זה בדרכי עבודה, אז אני מאמין שהאמונה שלי בגדלות הבורא יתברך, בגין דיור רב ושליט, יראת השם שלי, זה כל האדם, דהיינו כל המפגשים של האדם עם החיים, ולא משנה במה. אם זה יעבור דרך תפיסת הבורא השלמה שלי, אז אני לא פוחד מכלום. כי אם אני תופס את זה דרך זה שהבורא הוא טוב ומטיב, אז הכל לא לטובה, אז ממה אני פוחד? ממה אני אחשוש? אבל התפיסה החיצונית היא שבני אדם אומרים, אני שם ביטחוני בהשם כי הוא יסדר את העניינים ויעשה לטובתי, שיהיה לי טוב בדברים הגשמיים. אבל אם נוסיף לזה גם את התפיסה הרוחנית, שהבורא יתברך קשור לנשמה, אוהב את הנשמה, אז אני צריך להאמין שהנשמה תהיה שלמה, שזה הדבר הגדול, וזה בא בזכות ביטחונו של האדם, בהשם. דהיינו, שימו לב, זה נקודה חשובה בנפש, זה נקודה אחרת בתפיסה הנפשית שלנו. אם אני שם ביטחוני בהשם, אני שם את ביטחוני באמונה ובקשר שלי להשם, שזה מציל את הכל. לא בזה שהוא יסדר לי את הדברים מבחינה חיצונית, זה אומות העולם, זה לא השליטה שאנחנו מדברים עליה. סתם ככה ביטחון הגדרנו באופן אחר.
הם ביטחון אישי, זה כאשר האדם מאמין ביכולת התגובה הנפשית שלו במצבים המשתנים. אבל אמונה בהשם זה שאני מאמין שההתייחסות שלי, שרק התפיסה האמונית שלי קובעת האמונה שלי בהשם, זה פותר לי את כל הדברים. העיוות הגדול ביותר הוא שאני קובע, במקום להגיד שהבורא קובע. ויש לזה הרבה מאוד השלכות אחרות. עזרת השם, נעשה פעם אולי סדנה על ביטחון, אז נראה איך האדם המעצים את ביטחונו כאשר הוא דבוק בהשם. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, במה חזר רבי אלכסנדראי משאלתו ומדוע? השאלה הבאה, מה הם ארבע פרקים בשנה שבהם העולם נידון? שאלה הבאה, כיצד עונה רבי שמעון על השאלה וכי יש מלאך מסתין זכותו של אדם? מהי חלוקתו של רבי אחא ושל רבי אבאו בעניין דלת פרקים בשנה שבהם האדם נידון? עד כאן היום, תודה רבה.